שיש הבדל. אבל מה שנכון זה שניהם. מה שנכון זה שתבין את האמת ששניהם אמת. שתבין את שניהם, שניהם נכונים. יש הבדל ואין הבדל? מצד אחד יש הבדל, מצד שני אין הבדל. שניהם נכונים. כאילו רק בשבילי, כאילו... מה? כאילו שאני רואה פרז יותר חמור מ... שאני קוצר מהמזרד מקום, כאילו... לו יצויר שבעוד 1,000 שנה היו מצליחים למצוא את שפת הצמחים, אז היית לא אוכל צמחים. או היית מתחיל לאכול גם בשר, כי אומר, אין ברירה. כולם מדברים. כן, כן, אין ברירה. כי אם יבוא יום שידעו לדבר את שפת האדמה, אז תגיד, טוב, אין ברירה, אבל אני אסלול לך לאדמה, טוב, אז בוא נאכל גם בשר. לא רק זה, זה גם קל להוכיח את האינטרסנטיות שלו בזה. כי אם לדוגמה, הוא עכשיו לא אוכל את ה... עכשיו, מה ההוכחה שלי שגם לאדמה יש רגשות? שנייה, מה ההוכחה שלי שגם לאדמה יש רגשות? ממש סיבה פשוטה. לא, כי מה זה רגשות שלך? אלקטרונים שזזים, את אותו אלקטרונים יש באדמה. זה הכל, רק שאתה עדיין לא מבין את המבנה שמבטא רגשות. מה המבנה שמבטא רגשות? מה שאצלך. לא משנה, קחי את הרגשות אצלך, תכנסי למעבדה, מה שיצא שם, תחפשי באדמה, תראה אותו דבר. אין שינוי. כי את והאדמה עשו עם אותו חומר, איך יכול להיות הבדל אם זה עשו עם אותו חומר? אז אם אדם יהיה... לגבי הקטע הזה של איך בן אדם עושה את המניפולציות לעצמו, אני רואה את זה טוב. כאילו, אתה אומר, לא פרה, מסכנה, שחטו אותה וזה, אבל מה פתאום אתה תהיה בי בודד, יש לך רק פרה על האם, ואתה מת במה? תפוס אותה, לתשעון לא... זה לא נכון, זה לא נכון. אתה יודע מה קיצוני. לא, מה זה קיצוני, אבל... שם יש להם אוכל אחר. לא, נניח ואתה רק במדבר ויש רק פרה, בסדר? מה אתה רק אומר? מה זה היפותטי, כאילו, זה יהיה של אינטרס, זה מה שאני מדבר. אז מה זה אומר? נכון, זה תמיד אינטרס, זה ראיתי גם את האינטרס. יש עוד סרט של שבע שנים עוסקים מסתימתו, עשה לי בודד, אנחנו לא אחד השני בשביל. נכון. כן, זה פרושתי. זה כתוב אפילו בקטנה, זה לא בתנך זה כתוב. שאפילו בן אדם אוכל את היד של עצמו. מה זה גם את... וואי, אני יודעת את זה. מה זה לא להבין למה, לא להבין. אנחנו פה בשביל להבין. טוב, הבנו את הנושא? של צמחונות? עוד שאלות בנושא? תכין סטייק של צורך.